דיברנו בתחילת השעה הקודמת בעניין השר אמיר אוחנה, שר המשפטים, ודברים שהוא אמר למזל מועלם בערוץ הכנסת. בוא נשמע שוב את הדברים. אנחנו יכולים לשמוע את הדברים של אמיר אוחנה? תכף אנחנו נשמע אותם. ביקורת חריפה לרשויות אכיפת החוק בכל מה שקשור. בוא נשמע, הנה. רשויות אכיפת החוק פעלו בניגוד לחוק באופן עברייני והדליפו מדי שבוע למהדורות החדשות את הפרטים הכי צהובים, הכי מגעילים, הכי חד צדדיים מחקירות נתניהו. ואנחנו קפצנו בעיקר בגלל המילה עברייני, ושמע אותנו אמיר אוחנה, שר המשפטים, ומבקש להגיב, ואנחנו מאוד שמחים לארח אותו. שלום לך אמיר אוחנה, שר המשפטים. שלום לכם, ערב טוב, נעים להיות איתכם. עברייני? אני רוצה לשאול מה עשיתם עם קובי סודרי שאני הכרתי, שהיה ביקורתי ונוקב וחד כלפי מערכת אכיפת החוק. מה עשיתם איתו שפתאום קשה לו לשמוע שהמערכת מתנהלת? לא, רגע. באופן עברייני. כבוד השר. רק רגע. כן, אדוני הנכבד. לא, אני אגיד לכבוד השר מה. קודם כל, אני ראש וראשון למבקרים. אני, בכל מקום שרשויות אכיפת החוק מתנהגות בצורה לא תקינה, אני ראש וראשון למבקרים. תאמין לי, הראשונים שיגידו לך זה רשויות אכיפת החוק. אבל כשאתה אומר אמירה כזאת, ופה אני לא מדבר עכשיו לא עם אמיר אוחנה, לא עם עורך דין אמיר אוחנה, לא עם חבר הכנסת אמיר אוחנה, אלא עם שר המשפטים אמיר אוחנה, כשהוא אומר אמירה כזאת, אני תוהה על מה אתה מבסס את זה. אז אני אגיד. קודם כל, האם אתה יכול לחלוק על העובדה שהרשויות מדליפות ושההדלפות הן עבירה פלילית? אני, אתה לא יודע מי הדליף. במקרה הקונקרטי? אתה יודע שזה הגיע מתוך השלטונות? רגע, עורך דין סודרי הנכבד. האם אתה יכול לחלוק על הטענה? האם אתה יכול לומר לא? בדרך כלל או הפעם? הפעם. לא יודע? לא, תראה. רגע, אני אגיד לך, התראיין כאן לפני כחצי שעה, השר לביטחון פנים, גלעד ארדן, שבא ואמר, סליחה, אני לא יכול לבוא ולהגיד כזה דבר, החומר נמצא גם בפרקליטות, גם במשטרה, אבל גם אצל עורכי הדין של הרבה מעורבים, והציניקנים יגידו לך גם אצל ראש הממשלה. עורך דין סודרי, בשלבים שבהם הודלפו חומרי החקירה, הם נמצאו אך ורק בידי רשויות האכיפה. אתה יודע היטב על מה אני מדבר. אני מדבר על שבועות ארוכים שבהם בכל מהדורה כמעט, בכל סוף שבוע, היינו שומעים עוד פרט צהוב, דוחה, מגעיל, מגמתי. אבל הציטוטים עכשיו, כשגיא פלג וכולם יושבים ואומרים מילה מילה, זה עכשיו כשלכולם יש את זה. אני מבקש מכם להשלים את המשפט רק בידי רשויות אכיפת החוק היה המידע הזה. איך יכול להיות שכששרה נתניהו נחקרת, בזמן שהיא בחקירה, אנחנו מקבלים מבזקים בוויינט על דברים שהיא אמרה בחקירתה, והרי ידוע שבישראל אין כמו בשיטה האמריקאית עורך דין שיושב בחדר החקירה. אז מי הדליף את הדברים הללו? יש לתקשורת זבוב על הקיר בחדר החקירות. אז אתה יודע מה רגע? אז אני אשאל אותך ככה, השר אוחנה. אתה נכנסת לתפקיד, רגע, אתה נכנסת לתפקיד, ומה שנקרא, נכנסת במרץ, החלטת גם לעשות שינויים. חלילה, לא. נכנסתי בהרבה כוח ואנרגיה, לא במרץ. לא, אוקיי, סליחה על הביטוי, ונכנסת גם, פסעת ברגל ימין לתוך הלשכה. יפה, טוב מאוד. ואז איך לא הדבר הראשון שעשית לאור הזעזוע הקשה שלך מזה, לפנות ליועץ המשפטי לממשלה ולהגיד לו, אדוני, מיד לחקור את הדברים. ומניין לך שלא עשיתי זאת, אלא ששר המשפטים על פי חוק איננו מורה על פתיחה בחקירה. היועץ המשפטי לממשלה כן, והיו לי שיחות גם איתו, גם עם פרקליט המדינה, שאני מבטיח לך שלא תסתיימנה בשיחות, אלא בפעולות. רגע, הוא מסרב לפתוח בחקירה בעניין הזה? תשמע, אני לא בטוח שצריך חקירה, אתה יודע מה צריך? מה? פוליגרף. למה ראשי מערכת הביטחון כולם, אנשי השב"כ, אני כאיש שב"כ עברתי בדיקות פוליגרף, שב"כ, מוסד, אפילו משטרה בחלק מהמקרים, ובפרקליטות לא יהיה פוליגרף. אז עכשיו תעשה בדיקות פוליגרף תקופתיות לאנשי הפרקליטות? האם יש משהו בפוליגרף שאמור לפגוע במישהו? אנחנו עושים את זה, עושים את זה לשב"כניקים, עושים את זה למוסדניקים, עושים את זה באמן, בצהל. למה שלא נעשה את זה גם בפרקליטות, אני שואל? 100%? וגם לשרים? נכון. אוקיי, אז 100%. אז יש דברים שאפשר לעשות וצריך לעשות אותם. והאם קובי
עורך דין סודרי, כשאתה רואה דברים לנגד עיניך שמתחוללים, אז אתה יכול להגיד אותם בצורה חופשית, אבל אתה אומר לי ששר משפטים לא יכול להגיד אותם? מה מצופה משר משפטים כשהוא רואה, כמו שחשף עמיתכם עמית סגל, ואחריו גם עמיתכם חן מענית בגלובס, כשהוא רואה, למשל, שמשתמשים בבן של העצור, שהעצור בפעם הראשונה בחייו, גם הוא וגם בנו, אני מדבר על אלוביץ', משתמשים בבן שלו כדי שיבוא אליו ויאמר לו, אבא, אומרים לי החוקרים שאתה יכול לעזור לי, אם רק תחליף את הדין, העורך דין הוא הבעיה, כן, כי הוא לא נוח לרשויות, וכל זה קורה בחדר היוועצות בעורך דין, שהמקום שאמור להיות הכי לא ממותקן. אז יכול להיות שגם פה מי שצריך להעביר את הביקורת... ואז אומר אלוביץ', הם רוצים שאני אשקר, אני בשביל להיות עד מדינה אני צריך לשקר, כי אין לי על מה להעיד. 100%, אז יכול להיות שפה, גם כן, מי שצריך להעביר את הביקורת בסופו של יום, זה או בית המשפט, או פרקליט המדינה והיועץ המשפטי לממשלה. למה לא שר המשפטים? מה, אני יושב ראש ועד העובדים של המערכת המשפטית? כי אולי אתה לא מכיר את כל חומר הראיות. אדוני מר סודרי, אני מכיר את הדברים שנחשפים ואת הדברים שאני רואה. לא יודע, כי אני ראיתי את המכתב של היועץ המשפטי לממשלה ליושב ראש לשכת עורכי הדין, בעקבות האשמות האלה, והוא אמר לו, בדקתי... והוא אומר לו, בדקתי, ואתה לא מכיר את כל החומר, כותב היועץ המשפטי לממשלה. קודם כל, ודאי, אנחנו לא מייצגים ולא ראינו את כל חומר חקירה, ולא קראנו 1,000 קלסרים. אבל בדברים שראית, לנגד עיניך, מה אתה יכול לטמון את הראש בחול ולהגיד, הכל היה תקין, ההתנהגות של המשטרתית הייתה חוקית, הדלפה זה דבר חוקי. השר, שר אוחנה. להדליף זה דבר חוקי, או שזה דבר עברייני. ברור. עברת את עצמך. אני אתנהג כמו חנה בבלי. ואני אגיד, לא, צריך לבדוק, אתה רוצה שר בעצם שאומר... השר אוחנה, עברת את עצמך, ותודה רבה. 100%, אז אני רק אגיד משפט אחרון. באמת, הניסיון הזה של להשתיק אותי בכל פעם שיש לי ביקורת על המערכת, ולהגיד, איך שר משפטים מתבטא ככה? אתם לא משתיקים אותך, אבל מותר... רגע, אבל מותר להעביר ביקורת. לא אתם, חלילה, לא אתם. אבל יש עיתונאים אחרים שנורא מזדעזעים, בושה וחרפה וכל מיני ביטויים כיוצא באלה. ואני אומר, איך שר משפטים יכול להכריש? איך אפשר לראות את הדברים האלה? אמרת את זה, השר אוחנה. תודה, תודה, תודה רבה לך. תודה.